האם את מאושרת? נכון להיום? אי אפשר להיות מאושרת נכון להיום. גם אם הבן שלי היה יושב פה עכשיו הרגע, לא הייתי מרגישה מאושרת. רק הזוועות שהיו, רק המחשבה הזאת שהילדים האלה שנרצחו. לא יודעת אם אפשר להיות מאושר במצב כזה. לא, כן. נכון לעכשיו, ממש לא. שוב, גם אם הבן שלי היה יושב איתי עכשיו פה, ממש לא. כאב זה של כולנו, כולנו כואבים. ובאופן כללי עכשיו, כאילו עם המצב שאת עוברת. אז בכלל, אני מחייכת, אני כועסת על עצמי. לקחת בסמי האוכל, אוכל. אני מתקלחת, אני אומרת, הוא יתקלח. אני משתדלת לא להראות לילדים. אני מתארת לעצמי שהם יודעים בדיוק מה אני עוברת, מה בעלי עובר. עומד על מקלחות. אני שמה בושם, אני שמה את הבושם. זה ממש מלווה אותך כל הזמן. כל הזמן. כל הזמן. אני מתחסה בלילה, אני אומרת לעצמי, יש לו שמיכה, אין לו שמיכה, קר לו. דברים מאוד, כאילו, זה הכי כואב בלב. אני עוצמת עיניים, אני שואלת אם לילד, לתינוק הזה בן 10 חודשים, יש לו מטרנה, אין לו, מה הוא אוכל? איך אפשר להיות מאושר? אפשר לתת לך חיבוק? בטח.